את אומרת, אם זה לא בדמותי, אני לא מתחברת. רגע, אם זה שנייה, שרה. אחד המנגנונים שאת משקפת כרגע הוא לא רק שלך, הוא להרבה מאיתנו. אם משהו לא בדמותנו, אין חיבור. זה סוג של שיפוט, אתה מתכוון? אני לא שופט את זה, אני רק משקף כרגע. לא, אני לא שופטת את זה. אני לא מתעסק אם את שופטת או לא שופטת. אני שולף רגע מנגנון, כדי שכל אחד פה יוכל לראות איפה הוא עושה זה בחיים שלו. כולל אותי. אם משהו לא בדמותנו, אנחנו מתחברים. נכון, אני מסכימה איתך. עכשיו איפה הגדולה שלנו? להתחבר גם לדברים השונים מאיתנו. זה שלום אמיתי, ליצור שלום בין שוני, לא רק שאנחנו זהים ושווים, אלא שיש מרחק בינינו לבין האחר, והאחר אולי אוהב דברים אחרים, אולי יש לו מחשבות ודעות שונות, אולי הוא בא מדת אחרת, עדה אחרת וכדומה. איך שם אנחנו עושים שלום, זה למה הצ'אנטינג הוא מאוד חשוב וטוב עבורך. לשמוט את כל הלייקס ודיסלייקס, המיינד שמוצא חן בין השירה והמיינד שלא מוצא חן בין השירה, ולהגיע למקום רק לשיר. אם את תחזיקי שאת אדם פתוח, את תהיה סגורה, כי זו דעה. לפחות אני נראה לראות אתכם. רגע, שרה יקרה, תשמטי את הדעה. כל דעה שאת שמה על עצמך, תשקלי באותו רגע שאת הדעה פה. לכן זה מה זאת אומרת, don't make anything. Then you can do everything. זה החופש.